אנחנו נמצאים בימים מאוד קשים, וצריכים אנחנו לדעת מה השם רוצה מאיתנו. צריכים לראות, תמיד כשהשם מדבר אלינו, הוא מדבר באופן שנבין מה הוא רוצה, מתוך המעשה עצמו, מתוך הצרה, עת צרה ליעקב וממנה יבשע. כלומר, מתוכה אנחנו למדים מה בעצם נדרש מאיתנו לעשות. הצרה שלנו היום היא לא מחלה ולא מגפה ולא... יש כאן צרה הבאה מאת ישמעאל ערבים עם עם ישראל. שני כוחות נוראים שהם לוחמים על דבר אחד. והמלחמה שלהם היא על ארץ ישראל. למה הם לוחמים על ארץ ישראל? כי כתוב שהשם נתן לישמעאל את שמו יתברך אל. והארץ הזאת היא שייכת לאל. ולכן יש להם שייכות מה לארץ ישראל. יש להם שייכות לארץ ישראל. ועם ישראל גם הוא נקרא ישראל. גם הוא, יש לו את שם האל. ולכן יש כאן ממש מאבק איתנים של מי יותר קרוב לאל, ומי שייך כאן יותר לארץ ישראל ולהר הבית. ועל זה כל המלחמה. אז באמת במה אומרים, כתוב בפסוק, לולא שיר המעלות לדוד, לולא שהיה השם לנו, בקום עלינו אדם, אז חיים בלעונו בחרות הפעם בנו. אומרים חז"ל, שזה מדבר על דור האחרון, דור ממש באחרית הימים, כאשר ישמעאל יכרע אפו עלינו, הוא יהיה בכעס נורא עלינו. ממש הוא יבלע אותנו חיים, יבלע אותנו חיים, רק בדבר אחד נוכל לנצח. ומה? לולא הוויה שהיה לנו. יש הבדל בינינו לבין ישמעאל רק בדבר אחד, בשם הוויה. בשם אל שנינו שווים. הוא נקרא ישמעאל, ישמעאל, ואנחנו נקראים ישראל. כלומר, ההכרה הזאת שיש אל בעולם, יש כוח עליון בעולם, שהוא המנהיג את העולם, והוא ברא את העולם ומנהיג אותו, גם ישמעאל מכיר בזה. כמו שהרמב"ם אומר, שהם מאמינים בייחוד, הם מכירים והם מתפללים ומדברים בשם האל, אללהו אכבר. אם אנחנו נבוא להתמודד בנושא הזה של אל, הם ינצחו אותנו. כי הם כל חייהם מדברים, אפילו שהם לא מתנהגים נכון, אבל מה הם מדברים? מה כל הישמעאל הזה מדבר? הכל בשם האל. מוכנים למות בשביל האל, אף אחד שלא ידבר כלום על האל, ולא על הנביא שלהם, מוכנים למסור נפש על זה. עם ישראל הוא לא שייך, הוא חלש בכל זה. לכן אם יהיה מלחמה ביניהם, אז ישמעאל, האדם הזה, הפרא אדם, הוא יבלע את ישראל חי. אז אם כן, במה אנחנו באמת נוכל להתגבר עליו? רק בדבר אחד. בשם הוויה. יש אל ויש הוויה. לולא הוויה שהיה לנו. למי לנו? יאמר לה ישראל. ישראל יאמר. לולא שהיה לנו הוויה. לא רק ישראל, אלא לישראל היה עוד דבר נוסף. והוא שם הוויה ברוך הוא. שבזה אנחנו נוכל להתגבר, שלא יבלעו אותנו ואנחנו ננצח. כי מה זה שם הוויה? שם הוויה זה שמו התפשטות אורו יתברך השוכן בתוך עם ישראל. כמו שאנחנו אומרים, ושמך הגדול והקדוש עלינו קראת. שמך נקרא בקרבנו, שמך נקרא על עירך ועל עמך. השם הגדול הזה, שהוא י' כו' שהוא ממש אלוהותו יתברך המתפשטת, לא אל העליון האינסוף, אלא ההוויה המתפשט, הוא רק בעם ישראל ובארץ ישראל. וכיוון שזהו השם המיוחד אלינו ולארץ, אם אנחנו מחזיקים בזה, אנחנו גוברים ואנחנו מתחזקים בשמו יתברך.
מה זה אומר לנו? אנחנו לא סתם יהודים. המילה יהודי שנבין אותה היא שם קדוש נורא. יהודי זה יוצא מהשם הזה, י' כ' ו', י' כ' במילוי, זה יהודי. תמלאו י' ו' ד' י' זה יהודי. כלומר, בכל יהודי יש נשמה יהודית. כל מי שמכיר בעצמו שהוא יהודי ומגאה ביהדותו, זאת אומרת שהוא מחזק את שם ההוויה שבקרבו. זה יהודי. בשם הזה אנחנו ננצח ונתגבר על כל העולם. אם אנחנו לא נלך בשם השם, אלא לא מבעיה שאם נלך בנשק ובחרב ובקשת, השם מרחם. למה? כי זה לא חמאס, זה איראן וחיזבאללה וכל העולם הערבי, וזה לא ננצח, וזה לא ננצח. אתם ראיתם מה שקרה. יש לנו צבא, יש לנו הכל, ואיזה לולא השם שהיה לנו, בלעו אותנו. חיים בלעונו ממש, היום ונורא. גם אם אנחנו נשטח את עזה, זה דברים בטלים. יקום ויצמח השם ירחם עוד יותר, תמיד זה ככה. לכן הדבר הזה הוא צריך להיות רק אם אנחנו, כדי שהשם יהיה בקרבנו, אנחנו צריכים להיות אחד. כי השכינה שמו יתברך והוא באחד. הוא לא שורה רק אם יש אחדות. ביהודי, כשיש עם יהודי שהוא מכיר בשמו יתברך, אדם שיבוא וילחם על הבית, יגיד זה הבית שלי. הערבים גם הם טוענים זה הבית שלהם. גם הם יש להם זכויות, גם הם ישבו כאן, והם נלחמים במצור שעושים להם. אנחנו לא ננצח בזה. הדבר היחיד שאנחנו ננצח בו, באחדותנו בשם השם. כלומר, כשאנחנו כולנו יודעים מה זה יהודי, וכולנו אחים, מרגישים אחים, לא סתם להילחם, אחים, בזה אנחנו נראה ישועות גדולות ונפלאות. זה מה שהשם רוצה מאיתנו ביום הזה. אנחנו לא באים עכשיו לדבר על עוונות פרטיים, מה יקרה, מי זה עושה עוון וזה. לא זה הנושא היום. הנושא היום שמו יתברך. מי הוא באמת אדון הארץ? האם אל כללי, או זה שם הוויה, זה של עם ישראל, שהם נושאים את שמו. לכן אבא, ונתחזק כולנו, ונפתח בשם השם, רק בשמך בטחנו. כשאנחנו בוטחים בשמו יתברך, אנחנו מנצחים. כמו שהסיום של הפסוק אומר, בזנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. הוויה שהוא עושה את הכל, הוא יעזור לנו והוא ייתן לנו את כל הגבורה. למה? כי זה למען שמו. כמו שאנחנו אומרים, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו. היות ואנחנו נושאים את שמו, יהודי, השם יביא לנו את הגאולה. אם אנחנו נתכחש לשמנו, ליהודי שבנו, אנחנו נגיד, אנחנו כמו כולם, אנחנו שווים לכולם, אין הבדל. לא יהיה, חס ושלום, לא נוכל להישאר כאן בארץ הזאת ולא כלום. אנחנו נתחזק בשם השם, אנחנו יהודים, יהודי אני, יהודי אני, יהודי אני, תגידו את זה. כל אחד יגיד, זה סגולה נפלאה, להינצל מכל דבר, כל חייל שרואה את זה, כל זה ששומע את זה, שיגיד בבוקר, כל הזמן שישגרו בפיו, את הסגולה הזאת שכתובה בספרים, להגיד, יהודי אני, יהודי אני, יהודי אני. איך יהיה יהודי, איך יהיה יהודי, איך יהיה יהודי. עמות יהודי, עמות יהודי, עמות יהודי. יהודי, יהודי, יהודי. תגידו את זה, תחזרו על זה, ותראו ישועות שניסים למעלה מהטבע. כי שם הוויה זה למעלה מהטבע. שם אל זה הכל טבע, כמו אלוהים. זה טבע ומנהגו של עולם. אנחנו בעזרת השם נבשה למעלה בניסים ונפלאות, כאשר אנחנו נקרא בשמו, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני הוויה נזכיר. הם קרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד, אמן כן יהי רצון.